581, זה מועד חורף 2024, שאלון 581, אם לא ציינתי. הקישור השאלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. בסדרה חשבונית A, נתון A1 שווה מינוס 4, מינוס 4K, ו-A3 זה מינוס 16 ועוד 2K. K הוא פרמטר, מצא עבור אלו ערכים של K, הסדרה A עולה, 2, הסדרה יורדת, 3, הסדרה קבועה. בואו קודם נראה מה הקטע עם הדבר הזה. אמרנו שיש לנו, תמיד יש לנו כלל עבודה. כלל עבודה, ברגע שאני רואה איבר שהוא גדול מ-A1, אני מפרק אותו. אני יכול לעשות את זה בשתי דרכים, תמיד אפשר למצוא דרך לפה, דרך לפה, בסדר? אבל אני רוצה לדבוק בכלל שאמרנו. תראו, A3, איך מבטאים אותו בעזרת איבר כללי? A3, כלומר, זה A3, זה הערך שלו, איך מפרקים אותו? אתה שווה ל-A1 ועוד D, הפרש הסדרה, כפול 3 פחות 1. עוד פעם, A3, אתה שווה ל-A1 ועוד D, 3 מינוס 2, נכון? 2 D. ואתה שווה לזה, לערך הזה. עכשיו, A1 זה מינוס 4, מינוס 4K. אני אציב מינוס 16 פלוס 2K שווה. מינוס 4, מינוס 4K. ועוד 2D. מה שאני יכול לעשות, אני יכול לעשות. D זה ההפרש. K זה נתון. אז אני מעדיף לבטא D באמצעות K. בואו נעביר את הכל לצד השני. מינוס 4 עובר לצד הזה. זה בפלוס, אז זה מינוס 12. ו-4K עובר לפה בפלוס, זה 6K. שווה 2D. נחלק ב-2, D שווה מינוס 6 ועוד 3K. כן? 3K מינוס 6. אוקיי, שוב, מה צריך להיות K כדי שהסדרה תהיה עולה, סדרה תהיה יורדת, סדרה תהיה קבועה. כדי שסדרה תהיה עולה, ההפרש בסדרה חשבונית, ההפרש צריך להיות חיובי, כן? שהיא תעלה כל הזמן. צריך להוסיף לה חיובי כדי שהיא תעלה, כל פעם הערכים יעלו. ולכן אנחנו דורשים ש-D יהיה גדול מ-0. מי זה D? זה זה. מינוס 6 ועוד 3K גדול מ-0. מינוס 6 עובר לצד השני, 3K גדול מ-6. נחלק ב-3, K גדול מ-2. כדי שתהיה סדרה עולה, K צריך להיות גדול מ-2. על אותו רעיון, כדי שהיא תהיה סדרה יורדת, K צריך להיות, D, ההפרש של הסדרה צריך להיות שלילי. ככה היא תרד, כל פעם שנוסיף מספר שלילי, היא תלך ותרד, תלך ותרד, ולכן זה על אותו רעיון. אנחנו דורשים ש-D יהיה קטן מ-0, כלומר, מינוס 6, 3K, קטן מ-0, זה לפתור את אותו שוויון, רק עם הסימן הפוך, עובר לצד שני, נחלק ב-3, K קטן מ-2. ועל מנת שסדרה תהיה קבועה, מה זה סדרה קבועה? 3, 3, 3, 3, 3, כל האיברים זהים, אין התקדמות. אז אנחנו דורשים שהפרש הסדרה יהיה 0. כן? כל איבר זהה לקודמו ולכן היא קבועה. כלומר, מינוס 6 ועוד 3K שווה 0, 3K שווה 6, K שווה 2. בסדר? אז סעיף נחמד. נשאיר את ה-D הזה פה. כן, נשאיר אותו. אוקיי, שתיים, נתון A17 שווה מינוס 232. זוכרים מה אמרנו? מה, אתם רואים אפילו, מצא את K. אני רואה דבר כזה, אני אפילו לא קראתי מה רוצים ממני. A17, אמרנו, כל פעם שרואים איבר שהוא לא A1, אני אפרק אותו לפינוס חד איבר כללי. כלומר, A17, אתה שווה ל-A1 ועוד D, הפרש הסדרה, כפול N פחות 1, 16. אתה שווה ל-A17, שווה למינוס 232. עכשיו אני אראה מה יש לי. יש לנו את זה, את A1, זה מינוס 4. מינוס 4K. D מצאנו הרגע, אז נרשום פה ועוד 16 כפול D. זה מינוס 6 ועוד 3K. שווה מינוס 232. כל הזמן אני עושה את זה. שזה לא יסתדר, אז כנראה משהו בשאלה פספסתי. אבל כל הזמן שאני רואה איבר שונה מ-A1, אני מפרק, מפרק, וזה מסתדר. טוב, מינוס 4, מינוס 4K, פלוס 16 כפול
מינוס 6 זה מינוס 96. עכשיו פה כבר מינוס 96. 16 כפול 3 זה 48K שווה מינוס 232. נחבר את כל ה-K'ים, קיבלנו 44K. את כל המספרים נעביר לצד השני, זה מינוס 232, פלוס 4, פלוס 96, קיבלנו מינוס 132. נחלק ל-44, K שווה מינוס 3. יופי, זה מה שביקשו, אבל לא רצים הלאה קדימה סתם. אם כבר מצאנו את K, בוא נעשה לנו סדר בחיים. זה פחות צריך, איתה יחה ו-D תמיד צריך, אז K שווה מינוס 3, אני ארשום אותו רגע. אז D, הפרש הסדרה, סדרה A, מה הוא? מינוס 6, 3 כפול מינוס 3, מינוס 9, מינוס 6, מינוס 15. ו-1 זה מינוס 4, מינוס 4 כפול מינוס 3 זה 12. כן, 12, 12 מינוס 4, 8. ואת זה נשאיך, זה לא צריך כבר. זה A1 שווה 8. עשיתי בלי שביקשו ממני. הציבו את הערך K שמצאתם. ב-1 כבר עשינו, בסדר. נתונה סדרה חדשה B, שאיברי המוגדרים, BN שווה למה? AN ועוד 25N פלוס 12. ואומרים לנו, הוכח שהסדרה B היא סדרה חשבונית. איך מוכיחים שהסדרה היא סדרה חשבונית? מראים שההפרש בין שני איברים סמוכים בסדרה הוא מספר קבוע. מה זה למשל שני איברים סמוכים בסדרה? BN ו-BN ועוד אחד ו-BN. כן, שני איברים סמוכים. אחד זה N, אחד N ועוד אחד. BN ועוד אחד. איך נוכיח זו סדרה? נחסר ביניהם. נחסר, נפתח את הביטוי ונקבל שזה מספר קבוע. BN יש לנו. אני רוצה לבטא את BN ועוד אחד. בואו נראה איך מבטאים בעזרת הנוסחה הזו. BN ועוד אחד. זה הכלל, חברים. בסדר? מה שכתוב פה יהיה כתוב פה ופה. אז כתוב פה N ועוד אחד, אז יהיה כתוב A, N ועוד אחד. ועוד 25, מה כתוב? מה כתוב פה? N ועוד אחד, פה יהיה כתוב N ועוד אחד. פלוס 12. אז B, N ועוד אחד. שווה A, N ועוד 1, נפתח סוגריים, זה 25N, ועוד 25, ועוד 12. כלומר, זה 25 ועוד 12, 27, 37. ועוד 37. בואו נחסר BN ועוד 1 פחות BN. BN ועוד 1, זה מה שעשינו עכשיו, הרגע, AN ועוד 1 פלוס 25N פלוס 37. פחות BN, פחות BN, לא לשכוח לשים סוגריים. AN פלוס 25N פלוס 12. זה AN ועוד 1 פלוס 25N פלוס 37 מינוס AN מינוס 25N מינוס 12. 25N ומינוס 25N נפל. 37 פחות 12 זה 35, זה 25. זה וזה. ופה נשאר לי AN ועוד 1 מינוס AN. שוב, ההפרש, התחלנו מ-AN ועוד 1 מינוס AN, פיתחנו את זה והגענו שההפרש הוא זה. AN ועוד 1 פחות AN ועוד 25. חברים, כמה זה AN פחות AN ועוד 1 פחות AN? זה בדיוק ההפרש של הסדרה החשבונית המקורית, A. AN ועוד 1 מינוס A, N. זה הפרש בין שני איברים. מה זה היה? מינוס 15. אז זה מינוס 15 ועוד 25. יוצא 10. כלומר, הוכחנו עכשיו שסדרה... זה לא... זה כמובן BN ועוד 1. הוכחנו שהסדרה B, שההפרש משני איברים בסדרה B, זה מספר קבוע והוא 10. כלומר, סדרה B, ההפרש שלה זה 10. וסעיף אחרון אני חושב, נכון? כן, שלא נפספס פה משהו. כן, יש פה משהו שתראו אותו, ובאמת הוא חוזר לא פעם בסדרות. הוא חוזר לא פעם בסדרות, אז תשימו לב.
מגדירים איזשהו סכום, אומרים לנו B1, שימו לב, B1 בריבוע מינוס B2 בריבוע, ועוד B3 בריבוע מינוס B4 בריבוע. אני אמשיך את זה, הם לא כתבו, ועוד B5 בריבוע מינוס B6 בריבוע. וזה ממשיך, ממשיך, ממשיך. זה אנחנו צריכים עוד מעט. 1 שווה 8. ממשיך, ממשיך עד שזה B29 בריבוע מינוס B30 בריבוע. חשבו את הסכום הזה. B1 בריבוע פחות B2 בריבוע ועוד B3 בריבוע מינוס B4 בריבוע וכו'. לחשב את הסכום הזה. בסדר? אז תראו. כשאומרים לנו בסדרות לחשב, זה או שיש איזה פטנט לפרק, או שצריך להוכיח שהנוסחה, הסדרה היא חשבונית או הנדסית, ולהשתמש בנוסחת סכום של אותה סדרה. במקרה הזה, צריך להתבונן טוב ולראות. אתם רואים את הדבר הזה? זוכרים נוסחאות כפל מקוצר, מבית ספר, מכיתה ת', זו נוסחה להפרש ריבועים. זו הנוסחה הזו. A בריבוע מינוס B בריבוע, למה זה מתפרק? ל-A מינוס B, A פלוס B. זו הנוסחה, זה מתפרק לזה. הנה אני רואה, משהו בריבוע פחות משהו בריבוע. משהו בריבוע פחות משהו בריבוע. כנל פה, כנל פה, כנל פה. אני אפרק את זה. זה מתפרק, זה בעצם A בריבוע מינוס B בריבוע. זה מתפרק ל-B1 מינוס B2, כפול B1 ועוד B2. שימו לב, A מינוס B, A פלוס B. כנל פה. B3 מינוס B4 כפול B3 פלוס B4. וזה ממשיך, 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 עד שזה מגיע לשם. סקור D זה שווה 10. אני חושב שאני לא אצטרך את זה. בעצם אני כן אצטרך, אבל אני כבר נחזור לזה. טוב, עד שזה מגיע לפה, B29 מינוס B30. B29 פלוס B30. עכשיו תראו מה אני מקבל. מה זה B1 פחות B2? זה הפרש של הסדרה B, אבל הפוך. כן? הפרש סדרה B2 פחות B1 זה נותן לי את ההפרש של הסדרה, 10. מה רשום פה? B4 פחות B3 זה גם נותן לי 10, אבל פה זה הכל כתוב הפוך. B1 פחות B2. אז כמה זה? זה מינוס 10. B3 פחות B4 זה הפרש של הסדרה B רק בהפוך. לא 10, מינוס 10. כי לא עשו B, B4 פחות B3, אלא B3 פחות 4. וזה נמשך, וגם פה. אז בעצם, מכל הדברים האלה, זה בעצם מינוס 10. אני מוציא מינוס 10 גורם שותף, פותח סוגריים, ומה אני מקבל את מה שנשאר? B1 ועוד B2, ועוד B3, ועוד B4, ועוד טה-טה-טה-טה-טה, B29, ועוד B30. אוקיי, אז יש לי פה מינוס 10 כפול הסוגריים הזה. אבל מה זה הסוגריים הזה? הסוגריים הזה זה סכום של סדרה B. זה הסכום של סדרה B, B1, B2, B3, עד B30. זה הסכום, כן? ולזה יש לנו נוסחה. נוסחת סכום של סדרה חשבונית. זו. Sn שווה... שני A1 ועוד D כפול N מינוס 1 כפול N חלקי 2. אוקיי, אז מינוס 10 תמתין רגע, אנחנו נטפל בדבר הזה. בשביל זה אנחנו צריכים את B1. אנחנו צריכים את B1, את האיבר הראשון. את D של סדרה B, אנחנו עוסקים בסדרה B. ההפרש שלה זה 10. בסדר? עכשיו בואו נחזור רגע למצוא את B1. B1 זוכרים בתחילת השאלה, זה היה, רגע, זה היה הנוסחה BN, שווה AN ועוד 25N פלוס 12. זה הנוסחה של סדרה B. אז אם אנחנו רוצים את B1, N שווה 1, אז צריך לרשום פה 1, כלומר זה A1, זוכרים? זה היה 8. ועוד 25 כפול N, כלומר 25 ועוד 1, כפול 1, ועוד 12. A1, זוכרים? זה היה 8. רשמתי את זה קודם, 8 ועוד 12, 20, 20 ועוד 25, זה 45. B1 שווה 45.
כמה איברים אנחנו סוכמים, מ-B1 עד B30, אז N שווה 30. אז בואו נרשום, מינוס 10, או שנשים את המינוס 10 בצד ונתרכז בזה. סכום של סדרה חשבונית. 2 כפול 45, ועוד הפרש הסדרה שזה 10, כפול מספר האיברים פחות 1, 30 פחות 1, כפול 29. סגור סוגריים, מספר האיברים שאני סוכם, 30 חלקי 2. מפה מחשבון, זה יוצא 90, ועוד 290, כפול 15, כפול מינוס 10, לא לשכוח. זה מינוס 57,000. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.